טוב, ערב טוב אור יהודה, ערב טוב קהל קדוש. אנחנו ערב, רגע, שנייה אחת, ממש עוד כמה רגעים, פחות מ-24 שעות, אנחנו נכנסים לצום תשעה באב, לצום שכולנו מתאבלים כאחד על זכר חורבן בית המקדש. כמו שאמר פה הרב, ונהניתי עוד מהכביש לשמוע את הדברים מפיו המתוק והבאמת באמת שיוצאים מגרונו של ירא שמיים. שמעתי על מה הוא ביקש ממכם, שזה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, שנהיה אוהבים אחד את השני, מכבדים אחד את השני, לא הורסים, לא מקללים, לא פוגעים, מוחלים אחד לשני. ובאמת באמת באמת הרבה מדברים ואהבת לך כמוך, ולדבר כולם יודעים. הרבה מדברים על שנאת חינם והם בעצמם שונאים. ואם יש מה שאני שונא זה לשמוע אנשים שמדברים נגד דברים רעים שהם בעצמם אותם מקיימים. אז לפחות אנחנו לא נהיה מאלה שקשות עצמך קשות אחרים. ודאי לי שהרב מקיים את מה שהוא אומר, אני רוצה לקיים את מה שהוא אמר ומקווה לקיים את מה שפה לפחות כולנו נלמד בשיעור הזה שהכנתי אותו בעזרת רבותיי, ובאמת באמת עם חומרים טובים, כל אחד והחומר שהוא אוהב. יש כאלה שיש להם חומר אחר שממנו הם עושים חיים, אבל יש את החומר הזה שזה התורה, שזה חומר, זה סמא דחי, זה החיים, זה החיים האמיתיים. אז אני רוצה בקצרה, אולי לא בלשון ספרותית ולא בלשון הגמרא, להיכנס לתוך תוכה, כי זה שיעור תלמודי ולימודי, שיעור חשוב לחיים. ודאי לי שאם בהתחלה לא כל כך תבינו או לא תתחברו, אני אומר לכם שהוא מדבר על כל אחד ואחד מאיתנו. כי לא יכול להיות שתנאים בוכים ואחד צוחק. לא יכול להיות שכמה בוכים ואחד מגחך. לא יכול להיות שכולם, כנישתא חדא, גדולי עולם, מחיים מתים, בוכים ורק רבי עקיבא מחייך. נלמד פה בשיעור אחד יסוד גדול לחיים. בעזרת השם ביום חמישי כנראה נעביר את השיעור הזה, או שנבחר שיעור אחר שעבדתי עליו כמה ימים, גם בעזרת כמה רבנים טובים, חלקם מקובלים אמיתיים, רב אחד מבני ברק, ועוד כמה רבנים באמת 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 טובים, שבאים ומסבירים לנו מי הם הרבנים שבתאי צבי של דורנו בחיים. אז אולי יום חמישי נעשה את שבתאי צבי של דורנו, אולי נעשה ביום חמישי את השיעור הזה מול המצלמות והעריכה שלנו, אבל כרגע פה מולכם שיעור רגע לפני תשעה באב, שיעור לא רק לתשעה באב, שיעור לכל החיים, ובעיקר לרגע של אחרי תשעה באב. לבנים, לבנות פה, שיעור קצר, לא ארוך, לא אכביד עליכם, רק בואו נלמד למה כולם בחו בזמן שאחד צחק, ואיך צריך לנהוג, לבכות, לצחוק, ומה המסקנה והמטרה של השיעור שפה היום נפגשנו באור יהודה. אז אומרת הגמרא בסוף מסכת מכות, אומרת הגמרא שרבן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע בן חנניה היו מהלכים בדרך ביחד עם רבי עקיבא, ככה כותבת הגמרא. והם מהלכים בדרך ושומעים קול, קול של אמונה של רומי, שומעים קול, ומתוך הקול מתחילים בריחוק של 120 מיל, ככה כותבת הגמרא, התחילו לבכות הרבנים. שלושה רבנים בוכים. כמה היו שם? ארבעה. מתוך השלושה שבוכים היה אחד שבכה. מי הוא? רבי עקיבא. הוא צחק, הם בכו. אמרו לו רבי עקיבא, מפני מה אתה משחק? למה אתה צוחק? אתה רואה אותנו בוכים, אתה רואה את הגויים האלה שצוחקים על התורה, מבזים את התורה, שוברים אותנו, קוראים אותנו, עושים הפגנות עלינו, מבזים את התפילין שלנו, עושים מצעדים עלינו, אתה רואה אותם, שונא הדת, צוחקים, נהנים, כיף להם, טוב להם, אנחנו בוכים ואתה צוחק? אמר רבי עקיבא, אמר ראו, הם רשעים, הם
היהודים באים, אותם אלה שמבזים תפילין, אותם אלה שמבזים את העם היהודי מח שימם, הם צוחקים, הם נהנים, אני מבין שאתם בוכים, אבל תצחקו. לא, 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 אתה צוחק? מזה אתה צוחק? אנחנו בוכים, אתה צוחק? אמר להם, כן, אלה עשו טוב פעם בחיים. זה מושונוב עשה פעם טוב למישהו. אז על הטוב הזה תראה מה אלוקים משלם לו. יש לו הכל. מכוניות, וילות, בריכות, הנאות. הכל אלוקים שילם לו כאן. לא נשאר להם שום דבר שם. אמר להם, אבל תראו אותנו. עובדים את השם. אוהבים את השם. נלחמים על השם. מתים על הקדוש ברוך הוא, מוכנים למות למענו, ותראו איך אנחנו סובלים. דעו לכם שכל השכר שלנו זה שם. על זה אני צוחק, שהקדוש ברוך הוא משלם לרשעים על טוב שלהם כאן הרבה, ולנו על כל הטוב שלנו הוא לא נותן לנו שכרנו כאן, הוא מחכה להרבה שלנו לנצח שם. יפה, נכון? גמרא יפה. הבנו למה רבי עקיבא צחק ולמה הם בחו? יש עוד חלק בגמרא. אומרים רבותינו, הגיעו לירושלים, הגיעו להר הצופים, והשולחן ערוך מביא שמגיעים להר הצופים, הלכה, קוראים את הבגד. הגיעו לאחר מכן להר הבית, שזה קודש הקודשים, ומתוך הר הבית יצא שועל. שועל זה דבר תמה, שועל זה ארמומי, שועל זה אוי ואבוי, זה אוי ואבוי מי ששואל, או אוי ואבוי למי שמכנה את עצמו שואל. זה שואל, שואל שואלון, זה לא סתם שואל. התחילו בוכים. ומי צוחק? רבי עקיבא צוחק. אומרים רבותינו, אומרים לרבי עקיבא, ממה אתה משחק? ואנחנו בוכים. הרי המקום הזה זה קודש הקודשים. למעט כהן גדול ביום הכיפורים, אי אפשר להיכנס לשם. אי אפשר להיכנס למקום הזה. מה אתה צוחק כשאתה רואה שועל יוצא משם? שיא התומה יוצאת משיא הקודש. ואתה צוחק? אנחנו בוכים? וכי מה אתה משחק? מה אתה משחק? אמר להם, נבואתו של אוריה וזכריה. יש שתי נבואות. בזה ששועל יצא מהקודש, התקיימה נבואתו של אוריה. ואם התקיימה נבואתו של אוריה, ודאי שנתקיים נבואתו של זכריה, שאנחנו קרובים להיגאל ולראות משיח צדקנו. ולא, הוא לא טרקטוריסט, הוא לא תמה, הוא לא שבתאי צבי, הוא לא זה שסוגר את העיניים. המשיח שלנו זה משיח קודש, הוא משיח בן דוד. ואם פה נתקיימה, פה נתקיימה הנבואה של אוריה, עתידה להתקיים נבואתו של זכריה. אמר, מזה אני צוחק. אמרו לו עקיבא, ניחמתנו. ניחמתנו עקיבא, ניחמת אותנו. רבותיי, יש פה תנא קודש קודשים צוחק, כל היתר קודשי קודשים בוכים. ויש עוד חלק בגמרא, גמרא סנהדרין קוף א', אומרת הגמרא, כשחלה רבי אליעזר הגדול נכנסו תלמידיו לבקרו ואמרו לו, רבי, אמר להם, חמה עזה בעולם יש. יש דין קשה בעולם, אני זהו, אני... התחילו בוכים. תחשוב שעכשיו בן שהוא קטע כפר עליך, אתה נכנס עכשיו, חס שלום, אחרי 120. אתה נכנס לרב שלך שאתה אוהב, אתה לוקח את כל החבר'ה שלך מאור יהודה שאתה אוהב, אתה נכנס לרב שאתה כל כך אוהב, הוא חולה על ערש דווי, כולם בוכים ואתה מתחיל שייף. וואלה, נראה לא נורמלי, נכון? לא, לא, לא מתאים לך, אתה אחד, אתה אחד, הרב שלך עוד לא אותי, זה אתה כבר המשתגע הזה, אתה... עלה, עלה... בנצ'וק זה עבד הקרימינל היום, אני יודע, עלה... חיים שלי. טוב, אבל מה אתה, תגיד לי, מה אתה, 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 מה אתה צוחק? הרב, על ארס דבי, רבי אליעזר הגדול. אמר להם, ואמרו, למה לא? למה משחק אתה ואנחנו בוכים? הרי ספר תורה בצער, ספר תורה הולך למות, לא נבכה. גדולי עולם בוכים, אתה צוחק? אמר להם, צוחק אני ואתם בוכים.
אמר לו רבי אליעזר הגדול, אמר לו רבי עקיבא? לא, לא, לא הבנתי. ממה אתה באמת משחק כשאני ככה על ארז דבעי? אמרו לו, באמת, מה אתה צוחק? הרי זה שלמות, זה הרבי אליעזר הגדול. זה שלמות, זה הקודש קודשים. אמר רבי עקיבא, אמר לו, אני צוחק מידיעה. הם בוכים מחוסר ידיעה. הם לא יודעים שהם למה מה הם בוכים. הם בוכים כי הם חושבים שיש פה משהו, אני יודע על מה אני צוחק. הם לא מבינים למה אני צוחק. אמר לו הרב שלו, בקימה, אני חיסרתי משהו בתורה? אני פעם החסרתי מצווה? אני פעם לא דגדגתי באיזה משהו שהשם כתב? אמר לו, רבי, אני לא עירתי עליך. אמר לו, הכל קיימת בתורה, אבל אתה לימדת אותנו שאין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא. אתה לימדת. מה אמרת? אפילו צדיק הכי גדול עושה טעויות. אפילו הוא חוטא, אפילו הוא שוגה, נכון? אמר לו, נו, ועל זה אתה צורק? אמר לו, כן. כי כשנכנסתי, אמרתי, מה, שמה, הרב שלי, כל החיים, הכל היה טוב, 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 זה שלם, זה שלם, זה בסדר, זה בסדר. אמרתי, אוי ואבוי לרב שלי, שהרי כתוב, הוא לימד אותי, אין צדיק שלא יעשה טוב ולא יחטא. מה אמרתי לעצמי? אמרתי, אם תלך מכאן בלי איזה משהו קטן, שם אני אחשוב שישלמו לך בעולם הבא את הטעות שכנראה עשית. ושאני רואה אותך חולה על ארז דווי, אני שמח שאת הטעות שעשית הקטנה, שילמת עליה כאן ולא שם. זהו, מפה אני נותן לכם את השיעור. רק בוא נסכם שנייה אחת. שלוש גמרות שהחוט המקשר ביניהם זה אחד. רבי עקיבא צוחק תמיד שיש משהו רע, והם כולם בוכים על הדבר הכי נורא. הגיוני שהם בוכים, רק הוא מסביר להם על מה אני בוכה. רבותיי, אומרים רבותינו, שרבי עקיבא היה בוכה על מעשיו, אבל היה צוחק שרואה את העתיד לבוא על כל עמו. בקטע הראשון, למה רבי עקיבא בכה? זוכרים? מה אמרנו בקטע הראשון? למה היה רבי עקיבא בוכה? למה הם צחקו והוא בכה? מה ראו? שמה? לא, בקטע הראשון. שראו את הרשעים עליזים, עושים מצעדים, כולם בהם תומכים. ראו את כל שונאי הדת, עשירים, מבסוטים, רומסים את הדת ומבסוטים, נהנים. והדתיים, מסכנים, מכים אותם כל היום. אומרת הגמרא, רבי דוד, מה רבי עקיבא שצחק? ראה את העתיד. אני לא רואה את מה שאתם רואים עכשיו. אני רואה בסוף איך זה ייגמר. אני רואה בסוף איפה הם יהיו, איפה אנחנו. אני רואה בסוף, ביום המיטה, שיגידו עלינו ברוך דיין האמת, שיקברו אותנו, אני רואה לאן אנחנו הולכים ולאן הם הולכים. במקרה השני, מה אמרנו? שמה הוא שם? למה הוא צחק במקרה השני? מה הייתה הסיבה? מה הייתה הסיבה? אבי, למה הוא צחק והם בחו? כשראה השועל יוצא מהקודש, השועל שיצא מהקודש נשאר שועל. אותם אנשים שלא רוצים להשתנות, אותם אנשים שלא רוצים לחזור בתשובם, אותם אנשים שמבזים את הקודש, אותו אחת מטונפת בניו יורק, שקשרה תפילין על הרגליים הערומות שלה, וקשרה את הקוביות לאיברים שלה, אותו אחד שבהפגנות שם תפילין על הראש שלו, על היד שלו, ועשה אצבע משולשת לכולם עם התפילין. אותם אלה שעולים על המנורה וחושפות את עצמם, את זה משדרים. אם היה עושה את זה גבר, אז היו אומרים סוטה, היו אומרים מטריד מיני, אבל שעושה את זה אישה זה מותר, ועוד שמבזים את המנורה זה מותר כפליים. אז אומר רבי עקיבא, אני ראית את השועל יוצא מהקודש קודשים. אני יודע שהוא יצא מהקודש ונשאר שועל.
ואנחנו מפחדים מהקודש קודשים. אנחנו רק כשמתקרבים קוראים. אנחנו יודעים שאנחנו לאלוקים שייכים. על זה צחקתי, על זה חייכתי, שראיתי את העתיד, שאנחנו נזכה להיות בקודש קודשים, והשועל יהיה יוצא ולא נכנס לעולם. על זה צחקתי, אומר, על זה חייכתי. אתם ראיתם עכשיו, אני ראיתי עתיד. ולגבי הרב שלי, אתם ראיתם אותו עכשיו סובל. אני ראיתי שהסבל שלו ניקה את הטעות הקטנה שלו, כי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז אם הוא סבל כאן, זה על החטא הקטן שהוא חטא אפילו בלא ידיע. ובדי לי של עולם הבא הוא נקי. על זה צחקתי. קהל קדוש, זה מוסר גדול לכולנו, שאולי נפסיק לחשוב רק על היום. אולי נפסיק להיות אותם תנאים, אפילו שהם גדולים, שמסתכלים על מה שקורה היום בחיים. אולי נחשוב לרגע, נעצור ונבין, בוא נהיה רבי עקיבא. בוא נסתכל קדימה. שבזכות השיעורים שאתם מקיימים, בזכות התורה שאתם אוהבים, בזכות המצוות שאתם שומרים, בזכות אהבת ישראל שיש לכם, בי נשבעתי. אתמול או שלשום, התקשרה לארגון צדקת שחזרה בתשובה לפני שנתיים לערך. והיא בוכה, דחוף היא צריכה לדבר איתנו, אם לא דחוף. היא יושבת כאן בשיעור, דרך אגב. והיא ביקשה לדבר איתנו דחוף. מה כל כך דחוף? מה קרה? הרב, אתם לא תאמינו. זאת לא בחורה מבני ברק או מני השערים, היא גם לא בית חרדי, והיא גם לא... זאת אחת שחוזרת בתשובה. והיא במשך 4 דקות נחנקת בטלפון, ואני אומר לה, מה קרה? הביזו אותך, הרביצו לך, מה עשו לך? תגידי לי, אני על מה את בוכה? אתם יודעים על מה היא בכתה? על התמונה שהביזו את התפילין. היא אומרת, איך אפשר בזאת הקודש? מה השם הקדוש בוקרו בין שמאל לימין? מה השם אבא שבשמיים? מה השמים כלי הקודש? תשמישי הקדושה, מה הם אשמים שביבי ראש ממשלה? מה הם אשמים שיש קורונה וסגר ואי אפשר לצאת לשום מקום או לפרנס בכבוד? מה הקדושה אשמה? והיא 4 דקות בוכה, אומרת, הקודש, היינו מוכנים בשואה למות בשביל זה. איך מבזים את זה? היא אומרת, הייתי מוכנה למות על קידוש השם ולה... מה לעשות? איך עושים? מה עושים? אמרתי לצדיקה, עצם זה שאת בוכה על חילול השם ועל חילול הקודש, יש לך מקום אצל הקדוש ברוך הוא מובטח, ורחי אותי. בדור שלנו אדם שמוחה, אדם שכואב, אדם שבוכה על חילול השם, על שמחללים את שם השם, את קדושת שמישי השם, אדם שחולה מזה, כואב את זה, ועושה תשובה, אומר רבי עקיבא, זה יכול להגיד בונה ירושלים. רבותיי, אני יש לי שאלה. אתם ברכים ברכת המזון ודאי לי. אתם אומרים בונה ירושלים? למה אתם אומרים בונה ירושלים? רבי דוד, למה? לא, אבל אני לא, סליחה, מחילה. בוא, אני אדם, שנייה, אני אדם ריאלי. מחילה מכבוד הרב, רגע, אני רוצה גם את הרב שאתם פה. אני אדם מאוד ריאלי, אני אדם ריאלי. אני גם אוהב ריאליטי. אני מברך בונה ירושלים, כתוב בסידור, אבל אני לא רואה שירושלים נבנית. למה אני מברך בעצם בונה ירושלים? אבל היא עוד לא נבנתה. זאת אומרת, אני אומר איזה שקר בפה שלי, אני אומר בונה ירושלים. אני צריך להגיד יבנה ירושלים. לא בונה ירושלים. אבל היא נחרבה. בונה בדור הזה. איך אני בונה? אין. אז אני אגיד, אני אבנה ירושלים. קהל קדוש, קהל קדוש, עוד פעם. מה אמרת? תראה, כתוב, המתאבל על ירושלים זוכה, הוא רואה בשמחתה. נכון? אני עכשיו, מחר, צום 9 באב,
אני אשב, איכה, קינות, בוכה, מתאבל. זהו? זכיתי לראות בבניינה? כמה תשעה באב עשינו? אחרי שבכינו, אחרי שהתאבלנו, זכינו לראות בבניינה? לא! אז למה כתוב? המתאבל ירושלים זוכה ורואה. זוכה, לא כתוב יזכה, כתוב זוכה. למה? אומר רבי עקיבא, אם אתה בוכה על מה שהיה ולא שותף לחורבנה ועושה תשובה ומתקן את עצמך, אתה בעצם אלה שרואה את העתיד שאתה שייך לה גם אם אתה לא בפנים. זאת אומרת, אין בניין, אין בניין ירושלים, אין בית מקדש. אתה לא רואה שאתה באמת זוכה בשמחת העליות בה, אין אותה. אבל עצם זה שאתה חלק מלבנות אותה, אתה מקיים תורה ומצוות, את הולכת צנוע, את מתלבשת צנוע, את מצטנעת, את מתקדשת, הבגדים שלך צנועים, לא רואים אצלך שום דבר, את קדושה להשם, את שומרת על התארה והקדושה והצניות שלך, אתם שומרים על הברית, על העיניים, על הקודש. בעצם זה שאתם שומרים, נשמרים, עושים תשובה, ואת הקדוש ברוך הוא אוהבים, אתם נקראים בוני ירושלים. אתם תזכו לראות בבניינה גם אם לא כאן, אתם כבר שם. כי רבי עקיבא אמר, אני בוכה, אתם בוכים, אני צוחק, למה? כי אתם רואים עכשיו, אני רואה את העתיד. אני רואה קדימה. אני לא חי היום, מה שהיה היום היה, זהו. אתם יודעים, אנחנו לא חשבנו על זה, אני מודה לרב יצחק, אני מודה, ראיתי את זה ואני לא, לא. בואו תשמעו דבר בזה, אני ככה לקראת, לתת לכם את המתק של השיעור אחרי שהקדמתי. בואו תשמעו, לא חשבנו על זה אף פעם, לא חשבנו על זה. שבוע שעבר שהייתי בשיעור פה באור יהודה, אז הייתי בבית האבלים פה מול מאות אנשים. ראיתי אבא קבר ילד. ואתם יודעים מה, אני תמיד כשאני בא לבית אבל, מתי יושבים על אבלות, מיקי? אחרי שקוברים את הילד או לפני שקוברים? בנות, שאתם באות לסוכות אבל ומנחמות אבלים, אתם באות אחרי שנקבר או לפני שנקבר? אז מה, משהו פה לא בסדר, משהו פה לא מסתדר, שימו לב. בוא נמשיך לרגע אחד, ילד, אבא, ל-י"ז בתמוז, תשעה באב, בסדר? שנייה אחת. תהיו איתי, שווה לשמוע. י"ז בתמוז מגלים לאבא, הילד שלך נהיה חולה. אחרי י"ז בתמוז מגיע ראש חודש. שמה ממעטים בשמחה, אומרים לאבא, הילד שלך המצב שלו מחמיר. בשבוע שחי בו אומרים לאבא, תראה זה השבוע האחרון שלו. הוא לא יסיים את השבוע הזה, אני אומר לך. אין מצב שהוא שורד יותר מכמה ימים או שעות. זה השבוע שחל בו. ותשעה באב זה הפטירה של הילד. הילד נפטר. עכשיו שימו לב להלכה, מחר אנחנו נכנסים לצום, בחצות יום ביום חמישי להלכה אנחנו קמים ומתיישבים על הכיסא. זאת אומרת יוצאים מאבלות. מנהג אבלים יושבים על הקרקע, יוצאים מאבלות, מתיישבים על הכיסא. משהו פה לא הגיוני, כי תשעה באב זה הלוויה של הילד. אחרי שעושים הלוויה לילד, באים לאבא אומרים לו, שומע? מה? אתה יצאת מאבל. אתה כבר לא באבל. זה הפוך מהאבלות שאנחנו מכירים. אצלנו, אנחנו קוברים, אחרי זה מתאבלים. פה אנחנו מתאבלים, אחרי זה אנחנו קמים. מה ההיגיון בזה? מישהו יכול לענות לי תשובה? לפני שנותן פה את הפאנץ' של השיעור? מה ההיגיון בזה? הלאה, תשובות. מה הבן שוק? מה התשובה? מה באמת? מה הקטע? הרי זה הפוך. אתה רואה שאנחנו עושים את כל מה שעושים מי"ז עד תשעה באב, אנחנו יום אחרי, אנחנו כבר קמים. רגע, רק עכשיו נחרב הבית. נשרף הבית של השם, אומר לך השם, נשרף. נגמר. נשרף, אין בית. קום. תתנחם. תמשיך הלאה. תמשיך הלאה, תעשה תשובה. אב זה אותיות אלול, בא. אומר הקדוש ברוך הוא, הבית שלי נחרב. בזמן הזה, שעד שהוא נחרב, בכית, התאבלת.
התאבלת עליי, התאבלת על החורבן. עכשיו שזה עוד לא נבנה וכבר נחרב, עכשיו רוצה שתקן את עצמך בשביל שיבנה השלישי. עכשיו אני רוצה שאחרי שנשרף לי הבית, אני לא ביקשתי ממך שתשב, תתאבל. עכשיו אני רוצה שאת הסוג הבלות שלך תעשה בצורה שתעשה אותו אב, אלול בא. תתכונן לעשות תשובה. כי בזכות התשובה שלך ייבנה הבית השלישי. רבותיי, זה מה שראה רבי עקיבא. הוא הבין שזכות התשובה, זכות ההתקדשות, זכות העתיד לבוא, שיהיה טוב. נכון, צוחקים עלינו, יורדים עלינו, הערב רב האלה, רומסים אותנו, רוצים לעקור את הדת שלנו. אבל אני רואה לעתיד לבוא, שאם מקבלים עכשיו כזה שכר גדול, על קצת טוב שהמנובלים עשו, מה נקבל אנחנו שאת הקדוש ברוך הוא לא עזבנו? איזה שכר נקבל שאת הקדוש ברוך הוא לא נטשנו? במיוחד ברגעים שכולם נגדנו. היום רואים אדם דתי, זה אוטומטית כנס. זה אוטומטית, אה? אתה רוצה להימנע היום מכנס, תוריד את הכיפה. אתה רוצה היום שיקבלו אותך, תוריד את הכיפה. ואתה איתה, ואתה עם הכיפה. ואתה נלחם, ואתה עם השם. ואתה סובל, אבל זה ייגמר הסבל. הכל עובר בחיים. רחל בת כלב בסבוע אומרת לרבי עקיבא, בוא כך חמור, כך זרעים, פרחים וחול. בוא לשוק. למה את עושה לי את זה? למה את באשת אותי? כי אמרתי לך, תלך ללמד עם הבן שלנו תורה. א', ב'. ככה כולה במדרש הגדול. לך תלמד, אתה לא רוצה, אתה מתבייש. אתה אומר, מה, אני בן 50 עוד מעט, מה אני? אני ללמד איתו א', ב', זה כיתה א', אני בן 50, אני הסבא שלו. אני אבא שלו, אני ללמד איתו א', ב'. אתה מתבייש? בוא לשוק. מה לימדה אותו, אומרת הגמרא? לקחה אותו לשוק, שמה חמור, שמה חול על החמור ופרחים. כולם צחקו עליו, אמרו לו, מה זה זה, מה זה זה? זה מפגר זה, זה מה זה, מה זה, משום דמבל? מה הוא חושב, שפרחים גודלים על סוס, על חמור? בא הבית, אמר לה, מה עשית לי, ביישת אותי. לא מתביישת, את אישה, ככה עושים? חשבתי שהתחתן, טוב, ככה, ורחל כפרה, ככה עושים? אמרה לו, בסדר, גם מחר נעשה ככה. אה, עוד פעם, כן. ביום השני, עוד פעם באו כולם, צחקו עליו, אבל פחות מאתמול. ביום השלישי, כולם עברו, אמרו, טוב, זה עזוב אותו, זהו. זהו, כבר אין, אין מה לצחוק עליו. בא, אמר לה, תדעי, היום לא באו, צחקו עליו. אתה רואה? אתה רואה? בסוף מתרגלים. בסוף זה עובר. אמר רבי עקיבא, דע לך, אם לצחוק להרגל עברת והבנת, לקדושה אם סבלת ועברת, מה לא תבין? אני איתך. אתה שלי, אני שלך. רק תסבול למען, תהיה שם למענה. אז זה אומר רבי עקיבא, אני צחקתי. אז זה אני חייכתי. אף פעם אל תסתכלו על היום. אף פעם אל תגידו, נהיה מה אני עושה, תראה מה, אני לא זה, אני לא, אני לא, אני לא יודע, אני כבר לא יכול, לא הולך לי. טוב מאוד! אתה איתי אבל. תצחק. תצחק. תחייך. אתה שלי. אתה בוכה על החורבן שלי. אתה עושה תשובה למעני. אתה לא תקים את הבית. אתה לא תקים אותו. אין. אתה יודע איך תקים אותו? על זה שאתה בוכה שאין לי בית. נגמר תשעה באב. לא נבנה הבית. עכשיו אני מבקש לך תשובה. התשובה שלך תבנה לי בית. למה? יש לי שאלה. אם אני בונה עכשיו בית לאבא שלי, ארמון גדול, והוא יהיה שם לבד, הוא ייהנה ממנו? ייהנה ממנו? הייתי לפני כמה זמן בבית, והילדים שלי לא היו בבית באותו יום. אני ממש סבלתי, ממש ממש סבלתי. למה? בית בלי ילדים קשה. יש ילדים. אדם שאין לו ילדים אבי, אז אין לו ילדים, הוא לא רגיל לזה. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו להיות ילדים לבני, לאבא שבשמיים. אביכם אני, אתם בנים להשם, להשם אלוקיכם. אז תראה לך שעכשיו להשם יש בית ואין שם אף אחד. הוא לא צריך בית. תראה כמה זקנים אמרו לי, שהבנים יעזבו אותי לראות את הבית הזה. אני מעדיף דירה קטנה, 50 מטר, קטנה, בבית אבות, עם חברים, זה, שחק משחקים. קשה להיות לבד. אני מבין אותו. והקדוש ברוך הוא לבד.
איך נבנה לו בית ונהיה שם? איך נכנסים לביתו של השם? אנחנו צריכים להיות הפוך מהשועל. שועל הוא ארמומי, תחמן, שקרן, שונא תורה ויהדות, שונא קודש. ואנחנו שרואים קודש, אנחנו קוראים, אנחנו נמסים, אנחנו אוהבים, ואנחנו מתקרבים, ובזכות שנתאר, אנחנו נהיה קודש קודשים, נהיה בביתו של אלוקים. זה שעכשיו את בוכה, רואה ביזוי תפילין, אשרייך! אשרייך! את רוצה באמת להיות שלי? תתקדשי, תצטני, תשונה מאחרות, תלחמי. כולם מתלבשות, כולם יוצאות, כולם שוטות, כולם מתמסטלות, כולם. נכון! את אומרת, איזה כיף להם, ואני כל היום עם הטעילים, וזה לא יודעת, הזיווג שלי מתעכב, ואני לא זה, אני לא יודעת. אומר הקדוש ברוך הוא, את לא יודעת, אני יודעת, שלי. את עכשיו בוכה כמו התנאים, את רואה את עכשיו. את קדושה, לא אמרתי שלא, את תנה. בדוח שלנו מי שומר את אלכוי, תנה, אבל את בוכה. את תנה שבוכה. תהי תנה שמחייך. כי אחרי 70 שנה, 80 שנה, הגוף הזה יירקב. יזרקו אותך, ישליחו אותך לקבר, גם הכי אוהב לא יישאר בלילה קרוב לקברך. הגבר שהכי אוהב אותך, אבא שלך, אח שלך, בעלך, אני לא יודע מי, הבן שלך, אחרי שזורקים אותך, יש לו כמה דקות ללכת, הוא לא נשאר. לא, אבל זאת אמא שלי. ראיתם פעם ילד נשאר בבית העלמין? הוא הולך לבית העלמין לסעודה. הוא לא נשאר! אומר הקדוש ברוך הוא, הוא לא נשאר, אבל אם היית שלי, אני נשארתי שלך ואת נשארת שלי. אני רוצה את התשובה של עם ישראל. אני רוצה את האהבה של עם ישראל. אני רוצה אתכם. יש פה סיפור בשמואל ב' מזעזע על דוד המלך. זה לא לשיעור שלנו. אבל זה לבתי אבלים הבאים שאני לצערי נכנס אליהם, שהורים קוברים ילדים. איך התייחס דוד המלך לקבורה של הבן שלו? ובעזרת השם אנחנו ככה נלמד את זה. יש הרבה מה ללמוד. הקדוש ברוך הוא נתן זמן כדי שנלמד ונלמד, כדי שבזמן הזה נתקרב ונתקדש ונהיה אוהבים ואהובים אצל השם הרבה יותר. אז קהל קדוש, היסוד בכל מה שלמדנו, תבכו על הטעויות שלנו, תבכו על העוונות שלנו, אבל תחייכו, כי אנחנו מתקנים. שיבכו אלה שלא מתקנים. אם הם לא בוכים על מה שהם עברו, סימן שהם בגדר לא מתקנים, בגדר בפתחם, רשעים בפתחם של גיהנם, לא יעשו תשובה. ואנחנו לא כאלה. אנחנו נופלים וקמים ונופלים וקמים, טועים, מתקנים, בוכים, אבל מחייכים. למה מחייכים? כי אנחנו שייכים לאלוקים. כי אנחנו מבינים, לא משנה מה עוברים, אנחנו של המלך. את אבא לא עוזבים. הילד לא יחזור. אין מה לעשות. אף אבא לא קיבל את הבן שלו בחזרה. אבל האבא זה נשאר דבר אחד. רבי דוד יסתכל קדימה. שרה אשתך לא תחזור. אבל היא קרובה לקדוש ברוך הוא. איש של השם יתברך. לפי מה שדיברתי בשיעור, רבי דוד, רבי עקיבא מחייך. אם הוא היה אתה, הוא היה מחייך עכשיו כמוך. אתה יודע למה רבי דוד אהוב שלי? כי רבי עקיבא לא מסתכל על דוד שנשאר לבד אלמן. רבי עקיבא מסתכל על שרה, שלא נשארה לבדה, אלא נמצאת ליד מי שאמר והיה עולם. שרה אשתך הייתה שלו. שרה אשתך לא פגמה, לא נאפה,
לא יררה על גבר אחר. אתה יכול לחתום על זה. קח אותי עד שני. אני בחיים לא חתמתי עדות. אני אף פעם לא עד בשום חופה וחתונה. לעולם לא. הלוואי ואני אהיה כשר לחתום. וגם שיהיה לא אחתום. יש דבר אחד שאני מוכן לחתום איתך ביחד, זה על אשתך. שהמוח שלה, הנשמה שלה שנמצאת במוח, הלב שלה, היה שלך ושל האלוקים שלה שעכשיו היא שם. אתה בוכה. כי אתה אלמן בלעדיה. אבל ודאי לי שאחרי השיעור הזה, תביאו לו מים. אתה תחייך. כי נלמד במעשה רבי עקיבא שהוא ראה קדימה. הוא ראה את אשתך אצל הקדוש ברוך הוא, ולא אצל השטן. כי אשתך הייתה שלו. היא הייתה שלך. אתה יודע, יש ספר שנקרא רוחות מספרות של רבי פתאיה. הרב יהודה פתאיה. והוא מביא שם אישה שהרערה בהירור על גבר אחר מלבד הגבר שהיה איתה. היא גרועה מהמעשה שהיא עשתה. למה? שהיא עשתה, היא עשתה מעשה זנות, היא יכולה להצטער עליו, היא יכולה לפקוט עליו כל החיים. בידוע שהיא מתביישת, אבל כל עוד היא לא עשתה את זה, היא תמיד חושבת שיהיה לה טוב אם תעשה, היא מעררת. ואת האירור הזה מי רואה? הקדוש ברוך הוא. הבושה הזאת איפה נשארת? לא למטה, למעלה. וכך היא נשארת גם שהיא עולה. את זה ראיתי, את החידוש הזה היום. הזדעזעתי. הזדעזעתי. אז אם המוח שלכם נקי להשם, אם המוח שלכם אוהב השם, אם אתם תוארים לקדוש ברוך הוא, גם אם נפלתם, אתם לא מפילים. אתם תקומו, אבל תישארו של אלוקים. חייכו. ככה אמר רבי עקיבא. על זה אני משחק. קהל קדוש, הסתכלו על העתיד, חייכו. תדעו שבעזרת השם, כולנו בעזרת השם, בזכות התורה שנקיים, בזכות שיעורי תורה שנקיים, בזכות זיכוי הרבים שנעשה, בזכות שנגדיל תורה ונאדירה, בזכות שנהיה של הקדוש ברוך הוא מעתה ועד עולם, בזכות זה, רשאים אנחנו, רשאים אנחנו, בלשון רשאי ולא רשע, רשאים אנחנו לחייך, גם שקשה. כי עם הנפילות, עם הטעויות, עם המעידות, לא תמכנו במי שפוגע בקדוש ברוך הוא, גם לא עזבנו אותו. אנחנו רק שלו. אנחנו אוהבים אותו. ואנחנו רשאים, רשאים לחיות. כי העתיד שלנו ורוד גם אם עכשיו קשה לנו. גם אם לא קל לנו. תחייכו. אתם של השם. אתם לא בהצגה, אתם לא בקומדי, אתם לא אצל איזה מישהו שכל חמש שניות מקלל, מצחיק, אבל מקלל, יורד על אנשים, מבזה בני תורה, מבזה את מוסר הערכים. אז אולי עכשיו הוא מחייך, עושה פרסומות וטוב לו, אולי אנחנו גם מחייכים ממנו, אולי גם נהנים מהשטויות שהוא שם מקלל ואומר. אבל רגע אחרי אנחנו חוזרים לחיים שלנו, מתמודדים עם מלחמת הדת והאחים שבנו. אולי קשה לנו. הם עדיין מחייכים. הם סופרים עשרות אלפים, מצחיקים, מפורסמים, עושים פרסומות, מתונפים. תזכרו, הם אותם שואלים, אותם רשעים, אותם הגויים שמחייכים בזמן שאנחנו בוכים. אל תפקו על זה. הם עשו טוב מתישהו, זה השכר שלהם. אבל על הטוב שנשארנו עם הקדוש ברוך הוא, שכר שלנו, כשכר אוהבי השם. בדור כזה, וכך כתוב בספר הדור האחרון, בדור כזה מי שנשאר נאמן לבוראו, הוא כמו תנא אלוקי לפני 2000 שנה. תתגאו שאתם בני תורה. תתגאו בחצאית הארוכה שלכם. תתגאו בגרביון 70 דינר. תתגאו בזה שהן הולכות בנוח עם מסגן באמצע הרחוב, ארבע כיווני אוויר ואתם מזיעות.
איך אומר הגאון מווילנה? עם ישראל ניחן שבני ישראל זכרים מחויבים בלימוד תורה, ועל ידי תלמוד תורה קמים בתחיית המתים. ובמה נשים קמות שלא חייבות? אומר הגאון מווילנה, היום כל רב נהיה גאון לצערי. איבדנו כבר את הגאונות, אבל יש גאון שהוא גאון על פי כולם. זה היה רבי אליהו מווילנה, הגאון מווילנה. גאון גאונים. הוא אומר את הנשים, יבוא הקדוש ברוך הוא עם כוס של זהה של צניעות ודמעות שישפילו אותך, ישפחו על קברך, ועל ידי הנוזל של הדמעות של הזהה והצניעות ירימו אותך ביום תחייתך. אותנו על ידי התורה, אותם על ידי הצניעות והקדושה והטהרה. לא זוכרים דוגמנית לזיכרון עולם, לא זוכרים אף אחד לזיכרון עולם, אבל לצרה שהייתה קטנה, קטנה, קטנטונת, צנועה, קדושה, עד היום כולם מתפללים בקברה. איך נזכר? שאלה על מה נבכה, ממה נחייך ואיך נחיה. רוצים לחיות למען השם, למען עצמכם, שתעלו למעלה, לא לפגוש את השטן, אלא לפגוש את מי שאמר והיה העולם. תקדשו שם שמיים, תעשו עוד שיעורי תורה, תזכו את הרבים, תהיו שותפים לעולמה של תורה, במיוחד בזמן שרוצים לרמוס אותה, לקטול אותה, לשבור אותה, והם לא יצליחו. כי אמר השם יתברך, אין לי בעולמי מלבד תורתי ועמי אשר בחרתי. אבא, אין לו כלום בעולם מלבד הילדים שלו שמכבדים ואוהבים אותם. הייתי בירושלים לפני חצי שנה בתחילת הקורונה אצל זוג הורים שקברו ילד. ישב מישהו, מיכאל, עולה ברית המועצות, יהודי יקר. אמר לי, רב, אני יכול להגיד מילה? אמרתי לו, כן צדיק. אתה יודע מי עשיר? רציתי לענות לו, השמח בחלקו. אמרתי, אבל לא נראה שמשם הוא רוצה להביא לי את הבום. אמרתי לו, מי? אומר, זה שאין ילדים שיצערו אותו. ואם יש לו ילדים, שהם מסמכים אותו. אומר, יש אנשים אינם ילדים. אין להם צער מהם. אבל יש כאלה שיש להם ילדים. הצער מהם זה עוני. ואם מסמכים אותו זה עושה. וזה נכון. רוצים להיות ילדים סמכים את ההורים? יש אבא, יש שבת המלכה, אשתו של אבא, יש את התורה, שזה היתומה של אבא. גדלו אותה, טפחו אותה, שמרו עליה, קדשו אותה. אנחנו נפגוש אותה, שלא נתבייש, שלא נהיה מאלה שקיבלו את הטוב בעולם הזה, ולא נשאר להם שום דבר לעולם הבא. קהל קדוש, אור יהודה, אני מודה לכל אחד ואחד שישב כאן. אני מודה לכם שהייתם כאן בעוד שיעור שלי. לשמחתי, ואני מקווה שגם לשמחתכם, יום חמישי כנראה שמתקיים השיעור שהיה אמור להתבטל באשדוד. השיעור הזה פתוח לכולם. שבוע הבא כנראה שרוב השיעורים פתוחים יהיו לכולם במתכונת של החדשה. אבל אני כאן באור יהודה אומר לכם שאני, אם אני לא טועה, איפה אלירן? יום רביעי הבא באור יהודה. רגע, אני לא בטוח שזה הסדר גם ביומן שלנו. רגע, אז רגע, אני שבוע הבא שלוש פעמים פה באור יהודה. אני שלוש פעמים, אז אני לא יודע להגיד לכם. שני, שלישי וחמישי, אני חושב. אבל מי שרוצה יוכל להצטרף עכשיו לטלגרם שלנו, לוואטסאפ שלנו, שניתן עכשיו את המספר, והמארגנים שהיום ארגנו פה, אלירן, כן? אז המארגן הזה היקר ואוהב תורה מאוד הזה, הוא גם מארגן את השבוע הבא באחד הימים, יש עוד יום, ואנחנו פה שלוש פעמים, שבוע הבא, באזור המרכז, כולה בשיעורים פתוחים, תתעדכנו אצלנו בערוץ, ב-050-632-2263, אני פה כאן מודה לך, באופן אישי, על זה שהזמנת את הרב, באמת, קודש קודשים, ומפיק מרגליות,
התביישתי להיכנס באיחור של הייתי פה לפני, ושמעתי את, את הלב מדבר, ורציתי גם אני לשמוע. ידעתי שאם אני אעמוד פה ואכנס, אני אפריע לו, ולפחות בזה לא טעיתי, הפרעתי לו, אז אני מצטער על זה כל הרבה. הרב היה צריך ללכת ונשאר עד הסוף לשמוע אותי, זה בשבילי כבוד מאוד גדול. קהל קדוש, בנים, בנות, אחים, אחיות שלי, הלוואי ואחרי השיעור הזה נקדש שם שמיים. נצטנע, נתקדש, ונאהב את הקדוש ברוך הוא, שהוא הקודש קודשים, הוא הקדוש קדוש קדוש שלנו. הלוואי ונזכה לצאת מכאן טהורים וקדושים ולפגוש במי שדבקנו בו בימי חיינו. קהל קדוש, שיהיה לנו צום קל, אבל אם כל זה קל או לא קל, שיהיה מועיל, שנבכה על אבונותינו, על חורבן בית אבינו, אבל נחייך, נקום בחצות היום, נסתכל קדימה על חיינו, ושלא נעז לעזוב את אלוקינו בורנו ותורתנו מעתה ועד עולם.